שלום, אנחנו הולכים ללמוד על המערכת שנקראת SMSית שפותחה בארץ במכון טכנולוגי חולון, וזאת הדרכה שאני חושב שהיא יחידה כרגע שתופיע בתוך המערכת. אנחנו נקיש את הכתובת של האתר sms.net וניכנס ישירות אל המסך של המערכת הזאת. המערכת הזאת יודעת לעשות כל מיני בירורים, שאלונים, שאלות שעוסקות בפדגוגיה, בנושא של רקע של הידיעות שלנו, תרגול של ידע קיים, לבדוק הבנה, הערכה של הידע. גם אפשר לעשות שיפוט תחרותית, אולי אפילו בין קבוצות שונות בתוך הכיתה, איך הן מבינות את הדברים ואיך הן יודעות גם לנתח אותם. אז המערכת היא מורכבת, אם כי היא פשוטה מאוד לשימוש. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה הרשמה. ההרשמה היא הרשמה פשוטה אמנם, אבל היא לא מיידית. צריך להוסיף את הפרטים שנמצאים כאן בטבלה שלפניכם, שם פרטי, שם משפחה, כתובת, דואר אלקטרוני, סוג הארגון, אנחנו בוחרים כמובן במערכת החינוך, וטלפון. לאחר מכן ההרשמה. החברה מגיבה לנו ובודקת כמובן שאנחנו עוסקים בחינוך או זה מעניין אותם, ולאחר מכן נוכל להיכנס. אז אני מתחבר לתוך המערכת עם השם משתמש והסיסמה שלי, כדאי לבקש שהמחשב יזכור אותי, ואני מיד מתחבר. כאשר אנחנו מתחברים למערכת כזאת, אז יש לנו אפשרות לראות את המדריך למשתמש, הוא גם נמצא במקומות אחרים, אפשר להוריד אותו, זהו קובץ פשוט. הקובץ מלמד אותנו איך להשתמש באפשרויות השונות, הן לפניכם, אנחנו עוד נחזור אליהם, ולאחר מכן אנחנו יכולים להתחיל ליצור פעילות. יצירת פעילות כזאת היא יצירה אלו הפעילות הקיימות שלפנינו. יצירת פעילות היא נבחרת בין כל האפשרויות שלפניכם. חד ברירה, רב ברירה, פתוחה, כמותית, דירוג, פעילות רב שלבית. הפעילות המעניינת אותי כרגע היא פעילות שהיא פתוחה. כאן אני יכול לייצר שאלה ולבקש את התשובה שהתלמיד ייתן לי. לאחר מכן הוא יוכל לשלוח לי את זה ב-SMS, במסרון. במקרה שלי המספר שעומד לפניי הוא המספר של הפעילות, לאחר מכן תשובה שנשלחת במסרון למספר הזה. אם אני רוצה, אני יכול כמובן לקבל אפשרויות תוספות. בואו ניכנס רגע לפעילות מוכנה שיש לי, ואם אני אכנס לתוך אחת הפעילויות הללו, נוכל לראות שאם אני אקח נניח את ט"ו בשבט שהיה לאחרונה, יצרתי פה שאלה. השאלה הייתה, כתוב במילה אחת מה מזכירה לך המילה ט"ו בשבט. זה יכול לעבוד כפתיח לנושא, שמש, מילים וכדומה, והתשובות מתקבלות על ידי שליחת מסרון. אנחנו רואים שהמבנה הוא מבנה של ענן מילים. הענן הזה נוצר לפי כמות התשובות שקיבלתי מהתלמידים. יש לכם פה למעלה בצד שמאל רשום מספר התגובות, וגם יש עוד אפשרות נוספת. כדי לענות על זה אני יכול לבקש קוד QR המיוחד לחידה הזאת, לשאלה הזאת, לבירור הזה וכדומה. אני סורק את הקוד ושולח שם, השאלה מופיעה לפניי, ושולח תשובה. ניתן גם להיכנס גם לאתר שמופיע לנו כאן למטה. באתר הזה לרשום את התשובה, באותה מידה כל התשובות מתקבלות על גבי המסך. פעילות נוספת שעשיתי היום בשיעור תורה לכיתה י"א, לקחתי בראשית פרק מ"ב, שאלתי אותם שאלת עיון וביקשתי מהם לקרוא את הפרק ולענות על השאלה הזאת, כאשר כמובן זו שאלת תוכן הקשורה לתוכן הנלמד על ידינו. התלמידים שלחו 14 תגובות, פה שוב למעלה מצד שמאל, ושוב אנחנו רואים שיש לנו המילים שונות שהן מורחבות בהתאם. אפילו תלמיד אחד ענה, אני לא יודע, אין לי מושג. גם זה קיים כמובן. בתוך הפעילויות הללו, כפי שאמרנו, אנחנו יכולים לייצר עוד פעילויות אחרות, ולשם כך אנחנו שוב נפתח את הצור פעילות. חד ברירה, רב ברירה, פתוחה, כמותית ודירוג.